לראשונה בחג הפסח יאפשרו באתר חיפושי הנפט ברמת הגולן כניסה למבקרים. בקרוב מאוד נדע האם הקידוחים הצליחו. עוד סוג של בילוי לקראת הפסח ההולך וקרב. רעות מישור, שלום. שלום רפי. קודם כל יפה לך, הקסדה, האפוד. בהחלט. אפילו נעלי פקפקים מרעישות כמו נעלי עקב יפהפיות. כן, שלחתם אותנו למשימה די אקסטרימית רפי, וזאת גם אטרקציה לא מובנת מאליו עבור הפסח הקרוב למי שרוצה. אנחנו בלב ליבו של אתר לחיפוש נפט בדרום רמת הגולן. נראה כאן... מה בעצם כולל הסיור שם? מגיעים, קודם כל יש נקודת תצפית שאתה יכול לראות את הקידוח עצמו, שם אתה יכול גם לשאול שאלות, למה קודחים כאן, מה ההסתברות לחפש נפט, איך עושים את זה, כל השאלות האלה ככה כאן ממש בלוקיישן עצמו. לאחר מכן אתה עובר תדריך בטיחותי ממש כמו בצבא, כי הסיכוי שיהיה כאן איזשהו משהו שיכול לקרות, אתה יודע, יש פוטנציאל גבוה, חומרים יכולים להתלקח, ולכן חשוב להיות ערניים. אתה מקבל גם את אותם אמצעי מיגון שאתה רואה, את הכובע, את האפוד, גם את הנעליים האלה שחלילה לא תיפגע ברגליים, ואז אתה באמת מוכן ללכת ולראות את המקום הזה. אנחנו מאוד קרובים למקדח עצמו. עכשיו הם מחליפים כאן צינורות. המתקן הזה עובד 24 שעות ביממה. מה עומק הקידוח שם שקודחים כרגע? העומק שאליו חופרים הוא עומק, כרגע הם נמצאים בעומק של 1,000 מטר. אתם רואים את הצינורות האלה, הם מחליפים אותם, ובאמצעות כל צינור כזה בעצם מגיעים לעומק האדמה. כרגע הם נמצאים כאמור בעומק של 1,000 מטר. חסר להם משהו כמו 300-400 מטר כדי לדעת האם באמת יש כאן נפט. המשמעות של זה, רפי, שבחודש הקרוב אנחנו נדע האם יש נפט ברמת הגולן, והמקום הזה ממש יכול להיות מקום שכל העולם ידבר עליו בחודש הבא, או שזה יסתכם במפח נפש ולא יימצא כאן נפט בגולן. כלומר, יש פה קצת מחפשים את המטמון. בשלב הזה לפחות עוד לא מצאו שם נפט, ואנחנו מוזמנים להשתתף. נכון. אנחנו נזכיר שבמקומות רבים מאוד בישראל חיפשו נפט, ברובם כמובן לא מצאו. אבל, תשמע, קיבלו אישורים ויש הסתברות גדולה, רפי, שאכן יש כאן נפט, ובמידה וימצא כאן נפט, גם מדברים על כמויות אדירות. אז בואו נקווה, והמשמעויות של זה, אתה יודע, זה בקנה מידה בינלאומי. ואני חושבת שהסיור הזה הוא באמת מעניין, כי כמה פעילויות בפסח אתה באמת הן כאלה אקסטרימיות וגם אקטואליות כל כך, גם כאן ברמת הגולן. כמה זמן נמשך שם סיור? הסיור הוא משהו כמו חצי שעה, זה לא מדובר בסיור ארוך, גם כל הזמן יש פה חילופי משמרות. מעניין שזה בחינם. זה בחינם ולא סתם. חלק מהעניין הזה היה בג"ץ, הארגונים הסביבתיים, ארגון טבע ודין וגם מטה מאבק כאן ברמת הגולן בעצם רצו למנוע את הקידוח הזה, וכדי להראות שיש כאן שקיפות ושהכל פתוח לציבור, בעצם מזמינים את הקהל הרחב לשאול את כל השאלות, לראות הכל בלי פילטרים. אתם רואים את כל הציוד שיש כאן. אגב, זה עובדים אמריקאים, זה עובדים שהם מוכשרים לחיפוש נפט, הם הגיעו הנה במיוחד, וזאת בעצם המטרה שלשמה האתר נפתח בחג הפסח. יפה. רעות מישור, תמשיכי לבלות בזהירות, ואם את מזהה נפט, תאותתי, נעלה אותך שוב לשידור.